טוב לכם, מה שלומכם? כבר אפשר להגיד סוף שבוע נחמד, איך עבר לכם השבוע, אנחנו מקווים שהכל בסדר, אנחנו שמחים שאתם איתנו, וזה היה רעיון מצוין לבוא לראות אותנו, כי תראו מי נמצא איתנו כאן, ביני אשכנזי. שים לב ביני, מה השינוי שעשיתי כאן? שאתה התחלת איתי. התחלתי מצד שמאל. מצד שמאל. אני מקווה שמה שעשיתי עכשיו יועיל להמשך, מה קורה? הכל טוב, אני מתכונן לסגר. כן? הדרך שהסתרקת, אני לא יודע, יש לי מה להגיד על זה, אבל אנחנו אחרי זה נדבר על זה. תוציא את זה. עזוב, אתה יודע, גם ככה בטוויטר, החבר'ה שלך, כאילו, זה. את הטוויסט. אוקיי, ולעדך יאיר לוי, מה שלומך יאיר? אני לא מכיר, הצופים אני מבין כבר מכירים אותך, לא יצא לנו להיפגש. כן, הייתי פה כמה פעמים, איתך זה פעם ראשונה. נעים מאוד. אוקיי, מה קורה? איך? בסדר, מרגיש לי קצת צפון קוריאה מול שי ניצן ומנדלבליט, אבל נרגיש חול. שמור, אנחנו מתחילים באנרגיות טובות, ואז אנחנו ממשיכים לראות מה קורה. אוקיי, ונעבור לצד ימין, יש לנו כיסא ריק, אבל עוד שנייה הוא יתמלא בללי דרי שלנו. ובצד ימין, איתמר, אתה לא יכול למחוא כפיים לפני שהצגתי אותך. לא, ללאלי. זה קצת נרקסיסטי, לא, אנחנו גם נחכים. מרים ללאלי. איתמר בן גביר, מה שלומך? ערב צח, ערב צח, מה נשמע? אתה נראה איך, כמו מישהו שצעק היום בהרבה אולפנים על הרבה אנשים. לא, כמו שגם ב-5 בבוקר, הלך לישון ב-2 בלילה, רץ לכל מיני תוכניות, וברוך השם, הולך בסופו של יום עם הפייבוריט, ערוץ 20. יאללה, בואו נחמם את הלב איתמר בן גביר. למישהו יש משהו להציר לפני שאנחנו מתחילים? אוקיי, הפטיש אצלי, אני לא רוצה להשתמש בו, אני מזכיר לכם. עכשיו אנחנו מתחילים. פרופסור גמזו וראשי בתי החולים באו לקבינט הקורונה היום והניפו דגל אדום. הם אמרו שעל אף שמספר החולים הקשים בישראל עדיין נמוך יחסית, זה יכול להשתנות בבת אחת, ואז בתי החולים לא יוכלו לטפל בהם, יהיו הרבה הרבה חולים קשים והרבה מתים. הם אומרים צריך לנקוט פעולה. אבל אנחנו צריכים לנקוט את הפעולה בשום שכל, לא לקבל אותה בפזיזות, ולכן זה לוקח הרבה שעות, ומנגד לקבל אותה מספיק מוקדם, כדי שכולנו נוכל להתארגן ליום כיפור, לפני כן כמובן לראש השנה, לחגים. אני מניח שאנחנו נמצא פתרון שיעצור את התחלואה, וייתן לנו לצאת מההגבלות בצורה מודרגת ואחראית. אז את אשר יגורנו בא לנו, זה כמובן היה ראש הממשלה נתניהו, מתייחס למצב התחלואה בקורונה, מדינת ישראל כנראה בדרך לסגר נוסף, היום היה ישיבה של קבינט הקורונה, אמורה להיות גם ישיבת ממשלה, אולי כבר התחילה, שם ידונו ככל הנראה בסגר חמור ביותר, לכל אורך החגים שאמור להתחיל ביום שלישי הבא, אתמול נמצאו 4,000 מאומתים חדשים לקורונה, אני רוצה להתחיל איתך יאיר, מה עושים? איך יוצאים מהבוח? תראה, קצת מחשיד אותי שפתאום זה קופץ באלף, ככה גם שבוע שעבר, יכול להיות שמישהו קצת משחק פה במספרים, אבל בוא נעזוב קונספירציות. אתם מדברים על סגר, אתם שואלים מה דעתנו לגבי הסגר, פשוט, כאילו, ללכת על זה, למה לא? אני בא מהציבור החרדי, הציבור החרדי כל הזמן הרגיש נרדף ואכיפה בררנית, שמקטלגים אותו כמפיצי מחלות, כתלוג שקרי לכל דבר, המספרים מוכיחים זאת, אבל אם יש סגר לכולם, בשמחה אין שום בעיה, העיקר שלא יקטלגו רק את החרדים או את הערבים, זה לא משנה, את המיעוטים, בשביל להרגיל את הציבור לקראת הסגר. לא, אבל אתה לא מכיר בנתוני תחלואה יותר גבוהים, לא משנה מה הסיבות, לא חושב שהם מפיצי מחלות, הם לא אשמים. אין נתוני תחלואה יותר גבוהים, כן, זה נשמע מפתיע, אבל אין. בוא ניקח דוגמה, את עיריית ביתר, היו שם מתוך 70 אלף תושבים, רק 160 חולים בלבד, שמתוכם 50% מהם בכלל במלוניות מחוץ לעיר, נשאר לנו 80 מתוך 70 אלף, שזה כלום, אבל מישהו, שוב, יש פה איזה עניין להתגלח עלינו. בוא אני אגיד לך, ליאור דאטל ורוני לינדר מפרסמים הערב בדמרקר ככה, שלפי משרד הבריאות, מאז חידוש הלימודים ובתוך שבוע וחצי, נדבקו 332 מורים ו-980 תלמידים. לעומת זאת, משרד החינוך סוף סוף הסכים לחשוף את הנתונים. הוא מוסר לנו ש-1,148 מורים ו-39,000 תלמידים נמצאים. לא, הבנתי, תפשט לי, תעשה לי רעשי על מה שקרה. בוא נעשה פשוט מאוד. יש לך 39,000 תלמידים בבידוד ו-1,148 מורים שנדבקו. עכשיו, מה אני שואל? מה זה אומר? מה אתה אחרי? אנחנו רואים אגב ציוץ על המסך, מתומש מי שמשרד הבריאות. בחודש האחרון היו לפחות 20 חולים, זה עוד מעט, זה על ההפגנות, היה לנו גם אחד אחר. על ההפגנות יש כאלה. נגיע לזה, תכף נדבר על זה, אבל אני רוצה לבוא ולהגיד, אנחנו יודעים... לפאנץ', כן. אנחנו יודעים שהבתי ספר שלנו, שאנחנו לא ערוכים לזה, אז למה? מה לעזאזל עשו פה בחודשיים שהיה להם להיערך? באמת אני שואל, עזוב עכשיו, לא ביבי וכל השטויות האלה, אני שואל, מה לעזאזל עשיתם? ואני לא מסכים איתך, סגר, אתה יודע איזה מכה אנושה סגר יכול לעשות לאנשים שלא פותרו?
איתמר. לא, לחלוטין אני מסכים כאן עם ביני, כי העיר, כולנו בשמחה, כולנו נהיה בשמחה. מה זה שמחה? הכלכלה תקרוס, כל המסעדות יקרסו, כל הענפים יקרסו. אני לא שמח, אני שמח על אנשי מקצוע. לא, אז אני לא יודע. יש כאן קיצוניות מאוד מאוד גדולה, ואתם כפי שיודעים, אני מאוד לא אוהב קיצוניות. אני חושב שצריך למצוא... אתה מיינסטרים למעשה. בדברים האלה, באמת צריך... אני קיצוני באהבת ישראל. אבל... נכון, זה נכון. אבל בדברים האלה צריך ללכת לא בבום, טראח. איתמר. ויש כאן או לפתוח הכל, איתמר, אני לא או הבאתי... הולכים לסגור, איתמר, לשנות, לא הבאתי אותך פה בשביל להסכים. לא, יש תן לי לשאול. שנייה, אני לא רוצה שנסכים, אני רוצה שנתווכח. בדיוק, אני רוצה להתווכח לך. רגע, אני רוצה להעלות את הציוץ הזה על ההפגנות, כי צריך קצת, אתה יודע, בוא נראה שוב את הציוץ על ההפגנות. אנחנו יודעים שהבתי ספר הם כבר סוג של מתגרת קורונה, אבל בוא נחזור להפגנות. נתון רשמי של משרד הבריאות בחודש האחרון היו לפחות 20 חולי קורונה ששהו בהפגנות, ובשלושת החודשים האחרונים לפחות 55 לדברי סגן השר קיש. אין דרך לדעת אם אותם חולים נדבקו בהפגנה או אם הדביקו אחרים, מכיוון שבשאלון החקירה האפידמיולוגי לא מופיעה קטגוריה של הפגנה. אני רק רוצה להוסיף שבתחילת השבוע אחד מפקידי משרד הבריאות אמר שלא היו, אין שום עדות, אז בבקשה, להדבקה בהפגנות. והנה אנחנו מגלים שאף אחד אפילו לא בדק את זה, כן. אז בבקשה, אז אני התכתבתי עם דובר משרד הבריאות כבר מתחילת השבוע, והערב אמרתי לו, תקשיב, אני עולה לשידור, אני רוצה תשובות. יש לכם נתונים או אין לכם נתונים? אז מה התשובה שלהם? אז הם אומרים ככה, ממשרד הבריאות נמסר כי הדבקות מתקיימות בכל מקום שלא מקפידים על הנחיות וכן מתקהלים בהם. אבל לא הבנתי. רגע, רק דקה. אז אמרתי לו, אבל עזור. אמרתי לו, שורה תחתונה, יש לך נתונים ספציפיים נדבקים בהפגנות? התשובה הייתה... תן לי לעצור אותך שנייה. תן לי לעצור אותך לרגע. כי... רק הגיע ללי דרך. היה שווה את הציפייה ללי. הרב. מה נעשה? בדיוק נכנסת גם ברגע הנכון. לא, לא, בסדר, לא השארנו אותה. יום חמישי, בישולים, אתם יודעים מה? אני יוצא פה את הדרמה, ואת הגעת, וזה כל הכבוד. כן, אז ביני מנסה להסביר לנו למה ההפגנות הן לא בעייתיות, למרות שהן בעייתיות. להסביר. אז אני רק מכניס אותך לזה. נסה להסביר. אז שאלתי אותו, תגיד, תכלס, עזוב, יש לך נתונים ספציפיים נדבקים בהפגנות? תשובתו לא. ידוע לנו על הדבקות גם אף פעם. הם לא בודקים את זה, אבל מה? שורה תחתונה. מה אתה? הוא אומר, אין לי נתונים. שכולם מטומטמים, הוא אומר לך, רגע, לא בודקים את זה. הוא אומר, אין לי נתונים. אבל אתה חושב שהם לא בודקים. עכשיו זה הפאנץ' שאני רוצה. רגע, שנייה, השאלה, עכשיו אני שואל, עכשיו מה שמה, אני מנסה להגיד, ונניח שתעשו עוד פעם סגר, מי ערב שלא נחזור לאותו מצב אם אתם לא בודקים? מה זה מועיל? בבלפור, זה פשוט בושה וחרפה. עזוב, אין לי, עזוב. זה זילות בעצם לגלצל, להגיד, לא, לא, אין, אין נתונים, בטח שאין נתונים. אם לא בודקים, זה לא יקרה. אבל אני הייתי, אתה יודע מה, חושב שצריך, מפגינים בבלפור בעצמם, במידה רבה של אחריות, היו עושים שם בדיקות קורונה, היו עושים שם בדיקות בבלפור עצמם. דרייבינג. כדי לבין יום, כדי לבדוק, אולי הם באמת. ייבדק ואפגן. לא, בשביל... כן, יאיר. אני בכלל לא מבין מה כל הפלפולים התחניים האלה. בוא נשים את הדברים על השולחן. יש פה הדבקה המונית, הם מפיצי מחלה, כן, הם מפיצי מחלה. לא, סליחה, איך יכול להיות שאתה בא ואתה אומר שעל החרדים שהם מפיצי מחלה, אתה נכון? כן. אם אתה נגד סטיגמה, תהיה נגד סטיגמה לכולם. סטיגמה מתקנת, סטיגמה מתקנת. אני נמצא שם בכל ההפגנות, יש שם 10,000, כן, נמצאים שם 10,000. הם שוכבים, מה זה אוויר פתוח? מה הבדיחה הזאת? הם אני לא הייתי ממליץ לו לדחות שום דבר, אני חושב שהוא מצמצם את הנסיעה, אני מאמין, אני לא בדקתי איתו את הנושא, אתה מאמין שמצמצם את הנסיעה למינימום האפשרי, ולכן אני חושב שיש חשיבות דווקא להמשיך את החיים בכל מה שקשור, אם זה כלכלה, אם זה ביטחון, אם זה יחסים בינלאומיים. ובכן, האיש הזה הוא שר הבריאות? אבל הוא מדבר על משהו קצת אחר שקשור לבריאות. ראש הממשלה צפוי שבוע הבא ביום חמישי לנסוע לוושינגטון לטקס חתימת הסכם השלום עם איחוד האמירויות על מיג'ת הבית הלבן. כל זה ברקע תחלואה גבוהה, בעצם משבר לאומי שאנחנו נמצאים בו. ללי, אנחנו נתחיל איתך, כי לא שמענו אותך עד עכשיו. זה נכון, הוא צריך לנסוע, לא צריך לנסוע. אז מה, אני מניחה שהם ייקחו את כל ההגנות הנחוצות. לא נראה לי שמה, הוא יטוס לבית הלבן, לא, אנחנו לא יטוס, הוא יבטל את ההסכם הזה. מה זה משנה, מה זה הדבר הזה? הוא ייסע בקפסולה, והוא ייסע באיזה, והוא לא יפגע בעולה. לא, לא בגלל זה, כאילו, יש קייס אולי. אני רוצה להיות פרקליטו של הצד השני. אני לא אקרא לאחרים סטן. חזק סטן. יש קייס להגיד, אנחנו באמצע משבר לאומי מתגלגל, שאנחנו לא רואים את צפו, אולי ראש הממשלה צריך להישאר בארץ. ואז הוא ייסע לחצי יום, מה? נו, אני באמת, לא, אני כן, חושבת מה? שזה ממש, זה לחפש קינים בראש של קירח. הבנתי, ביני, אני רוצה לשאול אותך שאלה, בעיקרון... נמצאתי משהו עכשיו לחפש קינים בראש של קירח.
מה? Okay. לא? Okay. לא? לא? בסדר, לא אהבתם את זה? טוב, בסדר. צייצו, לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה כשמאלני. בעיקרון, אתם אמורים לשמוח שביבי נוסע מכאן בזמן הקורונה. למה? למה אתם לא מביאים שמחה על הדבר הזה? כי יש שלום. כן, וגם יש שלום, זה אני לא מדבר בכלל. עזוב, אני אומר ככה, זה המבחן האמיתי, האם נתניהו הוא מנהיג, ולא רק פוליטיקאי טוב. אם הוא מנהיג אמיתי, שיישאר פה. זאת שעת, במלחמה הוא היה נוסע? עזוב רגע, אם היה עכשיו מלחמה עם חיזבאללה, היה נוסע? לא יודע. אני שואל אותך מה ההיגיון. אם היה הסכם שלום, יכול להיות. עזוב הסכם שלום, אם היה עכשיו מלחמה, אבל אנחנו מדברים על מלחמה. אם היה הסכם שלום, תוך כדי מלחמה, אם לבנון כן, היה נוסע. אם היה הסכם שלום, אבל זה לא משנה, כי הסכם השלום הזה כבר נחתם, זה סתם, זה פורמלי. אם היית בא ואתה אומר לי... לא, לא פורמלי. חגגתם עלינו מתמונה של רבין שם בבית הלבן. תן לי רגע, אבל... היא הייתה על טלקארט. אני זוכר שאני הייתי ילד, עשו את התמונה הזאת, תפיסו אותה על טלקארט. את רבין, ערפאת וקלינטון בבית הלבן. אני לא יודע מה אתה רוצה, בכל מקרה, בטלקארט שלי. אני, שורה תחתונה, אני אומר לך את הדבר הזה. אם היית בא ואומר לי, תקשיב, אם הוא לא נוסע, אין הסכם, הייתי אומר לך, אין ברירה. שיסע. אני לא, זה מפחיד אותי קצת. אני איתם, אני חייב להגיד כאן משהו. אני מפחד כי אני מסכים איתו יותר מדי. לא, זה בעיה. אם מסעודה מסדרות תהיה בסגר, ואם גרינבאום ברמת אביב יהיה בסגר, יתכבד נראש הממשלה ויישב כאן. אין דבר כזה. צריך להראות דוגמה אישית. עכשיו אני לא אומר, אם לא יהיה סגר, ואם ראש הממשלה כאן מנהיג מדיניות של איזה שהם איזונים, לגמרי, צריך לטוס, צריך ללכת. צריך לטוס, צריך ללכת. אתה בעד השלום הזה? אני בשלום גמורת שלום ודאי. מה אכפת לו? השאלה אם אין משהו מתחת לפני השלום. בסוף לגייס את האויב הערבי. כן, F-35 מוצאים. אם אני אומר, אם הוא קורא לזה מלחמה, במלחמה לא מתאספים 10,000 אנשים, אז זאת לא מלחמה. בטח שכן, אתה יודע איזה הפגנות היו בתוך המלחמות? לא באמצע מלחמה. רק של שמאלנים. אבל עדיין, בכל זאת, בוא נרגיע, מדובר במגפה, מגפה קשה, זה עדיין לא מלחמה. גם ככה כל הישיבות הקבינט והממשלה, אם אתם יודעים, מתנהלים טלפונית, גם היום, גם כשהוא בא... שיעשו את הטקס בזום. אז כל המושג פה... אז גם איתמר, גם אתה מה שאמרת, זה משהו סמלי שביבי יהיה פה. תשמע, מה יהיה פה? הוא יבוא פה בבתים, יהיה פה עם מסעודה לא בדברים כאלה. אם זה היה לשבת בליל הסדר, כן, זה היה לא בסדר שהוא, אם הוא, אני לא יודעת, אם הוא הזמין את המשפחה שלו, בסדר? פה כדי לחתום על הסכם היסטורי עם מדינה ערבית. מה יקרה אם הוא יחתום עוד חודש? מה יקרה ללי? אני לא יודעת. ההסכם כבר קיים. כן, ההסכם קיים, זה לא... ועוד חודש אנחנו לא נהיה בסדר. לא, ללי, אבל אם הוא היה... בושה וחרפה. ברכבת אומרים שחרדים לא עולים. חרדים לא עולים. בושה וחרפה. אל תצלם בבקשה. מי אתה? אל תצלם גם אתה. אני מצלם, בטח שאני מצלם. בושה וחרפה. תחנת רכבת בבת ים. וחרדים לא מכניסים. מי אתה? מה זה לא מכניסים? איזה חרדים לא עולים? תגיד לי, אתה השתגעת? מי אתה חושב שאתה? אתה השתגעת? כנס, צדיק! בואו, בוא לפה. אל תצלם. אני אצלם אותך. מה שאתם רואים כאן זה מתחנת הרכבת בבת ים היום בבוקר, תעלול יחצני מכספי הציבור של עיריית בני ברק, אחת העיריות הכי עניות בארץ, דרך אגב, כדי להראות את האפליה נגד חרדים, ולי אין ברירה בשלב הזה, אלא לפנות למאסטר, לרב אמן, לאיש שהמציא את הז'אנר איתמר בן גביר, דבר ראשון, תן לי ציון על הפרובוקציה. תראה, בואו נפריד בין המקצועיות, הביצוע, לבין המוסריות. אגב, לי מותר לעשות פרובוקציה, כי אני אדם מה שנקרא פרטי. נכון, זה לא כספי ציבור אותו. נכון, עיריית בני ברק זה משהו אחר, ורכבת ישראל זה משהו אחר. ומה שנעשה כאן, אם אני רכבת ישראל, אני הולך לתבוע את עיריית בני ברק על מיליונים על גבי מיליונים. אני מבין שהם רצו להראות כאן... לא, תסביר לי, מה הם רצו להשיג? הם רצו להציג, להראות כאן שיש תופעה של שנאת חרדים, ואגב, הם צודקים, הם צודקים. אבל לא בדרך הזאת, לא בכספי ציבור, ולא עיריית בני ברק צריכה לעשות את זה. היא לא צריכה להיות חתומה על הדבר הזה. אז איך אומרים? הביצוע בסדר גמור, אבל החולה עצמו בדיוק. אני באמת אסתר. אגב, אני רק אציין שהיחצן של עיריית בני ברק הוא רונן צור, שמקורב מאוד לבני גנץ. מה זה מקורב? הוא עשה את הכל. כן. הנה, לאחר שכל פניותיה של עיריית בני ברק ותושביה לא עצרו את חברת נטע, הזאת שמפעילה את הרכבת הקלה, מלהגיש תוואי לרכבת המטרו שעוקף בעיר. באתי היום להקריא טקסטים. באתי
אמרתי דבר, אתה אמרתי, תסביר לנו, נו, אל בלי לקרוא. כי אתה באת ואמרת שאתה אוהב נתונים. אתה אוהב נתונים, אז אני באתי עם נתונים, מגומבט. בושה וחרפה שעירייה עושה את הדבר הזה, והייתי אומר את זה על כל עירייה, גם עם אום אל פחם, גם על תל אביב וגם על כל אחד. זה בושה וחרפה. יאיר, אתה יושב בשקט, אבל נראה... תראה, אין פה ויכוח שזה עבר את גבול הטעם הטוב, ולכן גם עירייה התנצלה ובסדר. זה לא בסדר, לא אהבתי את זה. אוקיי, אני מסכים איתך, לא אהבתי את זה. שחזרו את הכסף. כולנו לא אהבנו את זה, אני מסכים איתך. אבל בוא נדבר על התופעה עצמה. התופעה עצמה היא ממש נכונה. אני כחרדי, התופעה של אפליית חרדים. אני עולה לאוטובוס, אני עולה לרכבת, אני מרגיש שבורחים ממני, אני מרגיש שיש מקומות שלא רוצים להכניס אותי. הוא צודק. הייתה אחת שאפילו זעיפה את המת חום שלי בכניסה לאיזה מקום, שהחום שלי כאילו הגיע ל-40 שלא להכניס אותי. אנחנו מגיעים לסופר, אנחנו מגיעים לכל מקום, המוכרת מתרחקת, שימה שיחה, תעלה את זה קצת יותר עליו, אנחנו קטלגו אותנו כמפיצי מחלות, וזאת עובדה. זה שאני אגיד לך, הייתה לי פגישת עבודה השבוע עם 5 אנשים, 3 חילונים, 2 חרדים, החילונים בלי מסכה, בלי כלום, החרדים, אגב מסכה, פחד. בוודאי. אבל אני חושב שעיקר הבעיה, אנחנו כולנו התמקדנו בסרטון הזה, עיקר הבעיה זה ההסתה שיש נגדנו ברשת, בתקשורת. אתה אמרת לפני חצי שנייה למפגינים בבלפור שמפיציך, תחליט. הסתה מתקנת. אתה צריך... הסתה מתקנת, בוא, בוא בערוץ 20. הסתה מתקנת, וואו. בוא בערוץ 20 שלי. זה ברמה של מטר שעתה, וואו. יכול להיות שופט עליון, יאיר. לא, את יש לנו אפשרות, למה לא בערוץ 20? לא, אני ראיתי את הדבר הזה, אני באמת, אני אמרתי, זה לא יכול להיות. זה לא הגיוני, הם לא עושים את זה ככה, אנחנו לא נפלנו על הראש עד כדי כך, אבל אני ממש מסכימה עם מה שאתה אומר, אני, יש לי אח שגר באלעד, אחות שגרה בביתר, היא לא יכולה לצאת, הם לא יכולים לצאת מהעיר שלהם בלי שיסתכלו עליהם עקום ויבקשו מהם... למה, כאילו, למה זה קורה? למה זה קורה? לך? כי זה יהודי, והוא נראה, וזה נראה מה שהוא חושב. באמת. לא, נו, מה נו באמת? נו באמת? נו באמת? לא, לא, אני, יש בעיות של סינה, אני ממליצה לך, ביני, ביני, אני ממליצה, עכשיו אני מדברת, אני ממליצה לך להסתכל על הכותרות של העיתונים, כל פעם שהיה דיבור על עלייה בתחלואה, פוסט תמונה של חרדי או של חרדיה. יש פה איזה אלמנט, לא הגיוני פה. אתה לא יכול להכחיש את הקמפיין, מאז שהתחילו סביבי הבחירות, קמפיין משתלח בחרדים, באמת, על גבול האנטישמיות. לא, יאיר לפיד שאמר שהם לוקחים טריליון שקל מקופת המדינה. ורק תמונות של חרדים, אני כאילו קצת מסכים עם ללי, לכן אני אומר את זה. כמו שהאנטישמים, תמיד הדמות של היהודי בקריקטורות, כן, הוא עם האחרון והאימא... יש בזה, זה משהו ב... רואים אותם, אי אפשר להתעלם מהם. למה שלא תגיד שיותר קל לכם בשמאל לאהוב את האויבים שלנו, מאשר לאהוב את החרדים? תקבלו את השוני, תקבלו גם האחר. יש משהו במה שהוא אומר. אני רק יכול לחזור לדברים שגברת טלי אמרה. רוב ההסתה מגיעה דווקא מאנשי השמאל, מהתקשורת השמאלנית, שכל כתבה שמאלית על הקורונה, התמונת אילוסטרציה היא של חרדים, וזה הסתה. אני אשמח לספר לך מה אני עשיתי, אני ראיינתי את ראש עיריית בית שמש בזמן של הקורונה בדמרקר. ראשת עיריית. זה היה הדבר שעשיתי, ואף אחד לא אמר לי, אל תביא את זה, הפוך, אז מה אתה רוצה? לא הייתי שלא מצג, לא, יש לי עורך הבא. שחר אילן שהתבטחתי איתו, הוא אמר לי, כן, חרדים מפיצי מחלות. אני מכיר, אבל לבוא ולהגיד שזה רק עניין של שמאל, זה עניין ישראלי. השמאל זה כדי. מה עניין ישראלי, לסמאל חרדים? השנאה לה. מה זה ישראלי? ואיפה לקחתם את זה? בן גביר, ת על הערבים מה אתה אומר את זה? על החרדי האחר! אתה אחר! אתה אחר בשבילי! אתה אחר בשבילי! תגיד על יהודי שהוא אחר שם? אני לא אחר, אני במקום הכי שני. אני במזרח התיכון. אתה אורח פה בינתיים, סליחה. בני, אתה אורח פה. אני לא יכול לדבר עם 50. אין פה אורחים. קראת לי אחר. אבל בוא ניתן לי להשלים. רגע, הם לא מסתגרים. גם הערבים, נכון? אין מה לעשות. יש חברות שנמצאות בשוליים, הם מסתגרות. זה לא דבר רע. אתם שוליים, למה אנחנו שוליים? שנייה, אני במקום הטבעי שלי, סליחה שאני מתגזן, אני במזרח התיכון, אני בצבע אור המתאים למקום, אתם קצת אורחים וכובשים פה, אז בואו קצת צניעות. לא, אנחנו לא מדברים על אותו... אנחנו מדברים בדיוק, אתה קורא לי אורח? אתה קורא לי אחר? אתה קראת לי אורח כפר. לא, אמרת לי אחר, אתה אחר פה. להבדיל מאצל הערבים, ששם אתם תראה, עיתונאיות הולכות לדוגמה לאבו דאבי, אז לובשות שמלות וחיג'אב וכל מיני דברים כאלה. ולעומת זאת, אתם תלכו בבני ברק, אז העיתונאיות תלכו עם גופיות, למה? כי זה העיקרון. אתם חייבים ללכת זה ההבדל בין מדינה דמוקרטית. גם את האחר, אם זה האחר, תקבלו את האחר. תכילו דמוקרטית. בואו נראה מי צייץ. זה לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה. פרסום ראשון, השר אוחנה הנחה את ממלא מקום נציב שב"ס לפטר את הסוהר שנתפס כשהוא מסיע שב"ח בזמן שהוא מפר בידוד בשל היותו חולה קורונה מאומת, שוהה בלתי חוקי. עוד פעם אני אפנה לך, איתמר, כי אתה עורך דין.
אני יכול להיות שצריך לפטר את האיש הזה, אבל המהירות וההיעדר של ההליך ההוגן, אולי אפשר להמתין טיפה, משהו פה צורם. לא, צריך להיות שימוע, אני מניח שהשר אוחנה מכיר את כללי החוק, ויהיה כאן איזשהו סוג של שימוע, הכל בסדר, אבל לא, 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 בואו נפרגן לשר אוחנה. למה שתפרגן? לפרגן לשר אוחנה כי הוא בא לעבוד. וזה באמת, זה באמת, הרי זה הטירוף הכי גדול שיכול להיות. סוער, שאתה מצפה ממנו, כן, לשמור על החוק. סוער שצריך לשמור על העבריינים, הוא עבריין בעצמו. אז יפה עושה השר אוחנה, אני בטוח שהוא יקבל שימוע. אין בעיה, פרוש, אדלשטיין, רובי, נשיאו שבת. זה לא זה אותו דבר? הם הפר כולם את ההוראות. אבל הם כולם הפרו את ההוראות. למה אתה משווה? הוא הפר בידוד. הם לא הפרו בידוד. אין הבעיה. אתם תמיד אומרים הרי דין אחד לכולם, נכון? הרי זה שלכם נגד... אבל ההשוואה היא... אבל הוא הפר שבת. הסיפור שלכם... זה לא דומה. הוא הפר בידוד. זה לא שהוא קרא למשפחה לסדר. אני הבנתי, יש דין אחד לליכוד ויש דין אחד... אבל אתה לא עניין לשאלה. בוא, תביא לי שר אחד. תביא לי שר אחד. אבל הוא הפר בידוד. הוא הפר בידוד. חתונה המונית. חתונה מאושרת על ידי המשטרה. אושרה על ידי המשטרה. הוא גם למרות ההסתה של אותו... אושרה על ידי המשטרה, אותה חתונה בסרט ויז'ניץ, כן? היא אושרה על ידי המשטרה. סיירת ויז'ניץ, מה שנקרא. כן, אבל אם אפשר, אני רוצה קצת להתייחס לשר אוחנה. השר אוחנה, הוא הגיע לעבוד, הוא סופר אקטיבי. יכול להיות שזה היה מידה מהר או לא, הבן אדם, דווקא זה מוכיח על האקטיביות של הבן אדם, הבן אדם רוצה לעשות דברים בשטח. איפה שסוף סוף נותנים לו לעבוד, זה מה שהוא ניסה לעשות במשרד המשפטים, עד שהמפלגת צלח הדין הרפה לו את הראש. וכיום הוא במשטרה והוא עובד, אני נפגשתי איתו. מי הרפה את הראש הבחירות? נו, אתה יודע, ניסן קורן והזזו את חלי טרופר, אבל לא נחזור לזה. מה אתם רוצים? אוקיי. כן, אבל בוא נדלג על הקטע הזה, אני רוצה להתמקד בשר אוחנה. זה השר הכי אהוב בפוליטיקה הישראלית, על רוב הציבור לפחות. הבן אדם בא לעבוד. אנחנו, כשנרדפנו על ידי המשטרה וקיבלנו, הייתה אלימות מאוד מאוד קשה, אני נפגשתי אישית עם השר בכנסת, הוא זימן אותי, תיארנו לי וחבריי, תיארנו לו תיאורים מאוד קשים של האלימות המשטרתית. לא שזה לקח שבוע, שבועיים או חודש, כבר למחרת, האלימות פסקה לחלוטין בזכות השר אוחנה. הבנתי. אוקיי, חברים, אנחנו יוצאים לפרסמות או שאנחנו ממשיכים? כי לא... אוקיי, אז אנחנו נצא לפרסמות, אם זה בסדר מבחינת כולם? זה בסדר. מצוין, זה בסדר פה מבחינת כולם. תחזרו לנו אחרי הפרסמות, יש לנו עוד המון נושאים מעניינים. פרסמות חזק. תודה שחזרתם, אנחנו שמחים שהתגעגעתם וחזרתם, אבל הנה מישהו שאני לא בטוח שהתגעגעתם אליו, אבל הוא מישהו בכל פעם חוזר, שי ניצן. אני רואה את ראש ממשלת ישראל בטלוויזיה, עומד ואומר, מפכ"ל במילים שלו, מפכ"ל המשטרה ופרקליט המדינה, הפכו אזרח חף מפשע למחבל כדי לפגוע בי. כמה שקרים אפשר להכניס במשפט אחד? לא... קודם כל, מעולם אני לא אמרתי שהמנוח היה מחבל. להפך, אני אמרתי שלא ניתן לקבוע שהוא היה מחבל. אמרתי, יש אינדיקציות לכאן ולכאן, ממש לא נתתי גיבוי למפכ"ל בעניין הזה. אז עכשיו אומרים שאני אמרתי שמחבל, ומי אומר את זה? מי שקבע מיידית שהמנוח היה מחבל. המפכ"ל אמר את זה, השר לביטחון פנים גלעד ארדן אמר את זה, וראש הממשלה אמר את זה. אז עכשיו יוצא שאני אמרתי דבר כזה? אחד. שתיים, ולמה הם עושים את זה כדי לפגוע בי? איך קשור ראש הממשלה לעניין הזה? מה זה קשור? אני בגללו אקבע עם אזרח חף מפשע או מחבל? אני עם הקשר, אני בסדר, זה המפכ"ל, זה ראש הממשלה, זה השר לביטחון פנים, זה שי ניצן. שוב פעם מדבר על שקרים, למרות שככל הנראה מדובר באחד השקרנים הפתולוגיים המוצלחים במדינת ישראל, וזה בהמשך לחשיפות של עמית סגל השבוע, והחשיפה לגבי יעקב אבולקיאן, וההתנצלות של ראש הממשלה למשפחת אבולקיאן, ללי. תראי, קודם כל, אני, כל פעם שאני רואה אותו בטלוויזיה, והוא, רק שתדעו שהוא הופיע, הוא לא הופיע בערוץ 20, אבל הוא הופיע הערב בכאן 11, ב-12 וב-13, הוא רק שם, רק ב-13 הוא שם ג'קט. אני במקום השני הערוצים האחרים הייתי נעלבת, כי זה ממש לא יפה שרק אצלנו שם ג'קט. קיצור, אני כל הזמן שאני רואה אותו, אני מחכה לראות את האף שלו מתארך, כאילו, ככה כמו בפינוקיו. הבן אדם הזה, אני לא מאמינה, אני לא מצליחה להאמין למילה אחת שהוא אומר. קודם כל, הוא עושה פה מניפולציה. כי הבעיה זה לא אם אתה אמרת שהוא מחבל או לא אמרת שהוא מחבל. הבעיה שעמית סגל... אגב, הוא ידע שהוא לא מחבל. לא משנה, זה גם לא משנה. זה לא על זה מדובר. מדובר על זה שאתה אמרת למח"ש שהם לא יכולים כרגע לחקור, כי זה לא... מה הוא אמר? כן, ככה כזה, תנועה. ודי לרמיזה. את שלום אופיל באחת הטענות שפחות ניתנה בתקשורת,
שאיך הוא ידע שראש הממשלה רוצה לתת את השוחד, לקבל את השוחד ולתת חזרה לפילבר. תנועת יד כזה. כן. ודאי לך, קימה. כן, כן. יש משמעותה לעשות תנועת יד, ביני. קיצור, לא מאמינה למילה שלו, והוא סתם עושה מניפולציה. ביני. מה? תמקד את השאלה. מה, לי הוא לא מקד את השאלה, לא שמקד לך. אני יכול לעזור לו. תמקד לו את השאלה, יאיר, בבקשה. לא, אני לא שואל, אני יכול לענות, להתמקד בבן אדם, לתאר את הבן אדם. אני חושב שזה האיש הכי שקרן שקם לנו, סליחה שאני מדבר בסיסמאות, הכי שקרן שקם לנו פה במדינה. הבן אדם הלך להתראיין בשלושת ערוצי התעמולה, בכוונה, הוא בחר את המראיינים שלו, הוא התראיין, הוא ביקש שראיינו אצלו בבית, שהוא יקבע את הראיון, הוא יקבע את המראיין, הוא יקבע את הדברים, וכל ראיון מלטף כזה, לא שואלים אותו את האמת, לא, אף אחד לא הביא לו את הדברים בפנים, אתה קבעת שהוא מחבל, אל תפיל את זה על הפרנק התורן, על אלשך, שאני ממש לא אוהב אותו, אבל אל תפיל את זה על אחרים, אתה קבעת שהוא מחבל, אתה מנעת, ג'וש שלכם, של השמאל, קבע, הוא כתב את זה לא מזמן, של השמאל, ג'וש הוא של השמאל, הוא קבע, הוא סיפר לנו מה זה קבע, שמחש התבקשה על ידי שי ניצן, לא לחקור, לא להביא חקירה בהוראתו של שי ניצן, והיום הוא אומר, היום הוא משקר, במצח הרגושה, הוא אומר. את המשפט של התאגיד, מי רצית שיראיין אותו, כתב התחבורה, כאילו זה, אני לא מצליח להבין מה אתם רוצים, היא תמיד ראינה אותו, זה לא, מה זה תשובות, כאילו, אבל האישו, בוא נדבר על הנושא, בוא נדבר על האישו, בוא נדבר על הנושא, הנושא כרגע אנחנו מדברים על, אתה מאמין לו? את שאלה למה? הוא ידע שהוא לא מחבל? ברגע שבדקו... בוא נגיד את האמת, הוא ידע שהוא לא מחבל. ברגע שבדקו את זה, אף אחד לא ידע, כי הייתה בדיקה. הוא מדבר על השלב שבו לא היה ברור. עכשיו אתה שואל אותי, מה היה צריך לעשות? ברור שהיה צריך לתת למחש, תבדוק את זה, ולא היה צריך... למה הוא מנע ממחש? למה הוא מנע? זה תשאל אותו, היה צריך חפה. הוא אמר שהוא לא מנע. הוא אמר שהוא לא מנע, זה שקרן או לא? ביני, תשאל אותו. הוא אמר שהוא לא מנע. חבר'ה, אתם מפספסים. הרעיון המשיך. נכון, שצריך לבקר את הפרקליטות, נבקר אותה. לא, לא, לא. ובואו, הוא צריך לבקר אותה. לא, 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 זה לא לבקר. לבדוק את זה, ואני רוצה להגיד לך משהו, לא, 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 סליחה, אני רוצה להגיד פה שבוע. תן לי, תמר דבר. משפט אחרון. גם לי מותר לדבר. לפני שבוע, הייתי הראשון שחשף שהפרקליטות הולכת להסתר מותנה עם חיים כץ, וביקרתי אותה בדמרקר, שצריך לבקר מבקרים, וזה לא קשור תמיד לביבי. לא, לא, זה סתם עונה לבוא ולהגיד. רגע, אני רק רוצה להראות ציוץ גם של אביחי גליקמן, כבר נוסיף. מה, גליקמן התעורר? שימו לב, אפילו כששי ניצן מדבר צריך להגן על הפרקליטות. שי ניצן אמר בראיון לברוך, יקרא שיש בעיה שאבי רוטנברג, בן זוגה של ג'ודי מוזס, היה חוקר בתיק המעונות, הוא לא מסכים איתו, סך הכל זה סביר. לא רואה בזה טיפת בעיה שרוטנברג חקר את תיק המעונות, וגם לא סבור שהייתה בעיה אם הוא היה חוקר את תיק 4,000. אין פה שום ניגוד עניינים, כלום איתמר, ניתן לך. אני רק רוצה להזכיר, שהגיעה מתלוננת על הטרדה מינית, למשטרה להתלונן שמני נפתלי, הטריד אותה במסגרת תיק המעונות, ואבי רוטנברג צעק עליה שהוא יכניס אותה לנווה תרצה אם היא לא תפסיק עם הטענות האלה. והסיפור כאן זה לא גליקמן וזה לא נעליים, זה שי ניצן. והאיש הזה אחרי החשיפות, שהיו השבוע צריך להיות באיזשהו מרתף, להתחבל במרתף ולא לצאת משם. ואני אגיד גם למה. הרי הבן אדם הזה מתגלה, זה לא ביקורת על הפרקליט, מה זה ביקורת על הפרקליטות? היה פרקליט מדינה פושע. פושע, אגב, אני 20 שנה צועק את זה. פושע שעושה שטיקים ודברים מתחת לשולחן ועושה דברים שאסור לו ללכת למחש ולהגיד להם אתם אל תחקרו, לשבש הליכי משפט, להרוס חקירות, זה פשע, וזה ניצול הסמכויות שלו. ובמדינה דמוקרטית הבן אדם הזה היה מוזמן לחקירה. זה לא היה קשור לביבי בחיים, לא הייתם חושפים. אתה צודק, אבל לי להגיד את זה 20 שנה. אתם הייתם מגנים עליו. ראש הממשלה עוסק בהכל חוץ מבקורונה. הוא קם בבוקר ולא מתעסק בקורונה. בצהריים לא מתעסק בקורונה. בערב לא מתעסק בקורונה ובאזרחים. ותפקידו כן להתעסק באזרחים. וזה מה שחשוב. זה שצריך לשנות את האיזונים ולעשות תיקונים, אפילו משמעותיים במערכת המשפט, זה דבר שאני אומר כבר 10 שנים, וכל פעם שניסינו, הוא עצמו מנע. אבל כרגע אנחנו במלחמה על קיום הבריאות, מערכת הבריאות, הבריאות והביטחון של אזרחי ישראל, והממשלה במקום אחר לגמרי. זה דבר שלא ראיתי בחיים. זה נפתלי בנט מדבר כמובן על ראש הממשלה ועל הנושאים המשפטיים שראש הממשלה מנסה לקדם בשבוע האחרון בעקבות החשיפות שלו. עוד פעם מריבה בין השניים. אני לא יודע מה להגיד, ללי, זה שלך. איי, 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 לא, אני לא יודעת. אני קצת עייפתי.
כאילו, יש לי פייסבוק, וכנראה שמתישהו אני סימנתי שאני רוצה שנפתלי בנט יופיע אצלי כאחד מה... וזהו, אני לא יכולה, זה מעבר לכל... כאילו, אני מבינה, אתה רוצה להיות היורש שלו, אתה רוצה להיות זה שיחליף אותו, הכל טוב ויפה. אנחנו, אם אתה אומר שאנחנו במלחמה, אז בוא, תציע את עצמך, תתפטר מהכנסת, תגיד, אני רוצה להיות משהו. לא יודעת, ההתקפות האלה על נתניהו, אני חושבת שזה לא במקום, וזה לא נכון. זה לא מה שצריך לעשות. ביקורת לגיטימית. סוף סוף יש פה מישהו בימין שמעיז, שהוא לא שפן, שאומר את האמת כמו שצריך. תודה רבה על השפנים. השפנים מודים לך. השפנים מודים לך. יושב ראש המפלגה שהגישה מאז שהתחילה הקורונה והממשלה הנוכחית, את ההצעה של הוועדת בדיקה על השופטים, וכאילו משהו פה לא אותנטי במיוחד. לדעתי, בקטע הזה אני לא חושב שהוא סתמך ממה שסמוטריץ' עשה. הוא יושב ראש המפלגה, מה סתם? בסדר, אבל אתה יודע שאין לו שליטה על חרדלים שם. מה שאני מנסה... ולכן הוא לא יקבל 17 מנדטים. לא יודע כמה יקבל, תמיד הם מקבלים פחות ממה שזה. זה לא משנה גם, כי אנחנו עדיין לא סמוך לבחירות, כן? שורה התחתונה, שיש סוף סוף מישהו שמדבר גם יאיר לפיד וגם הוא, אומרים את האמת, המלך הוא עירום, נקודה. תראה, בנט אומר, אנחנו במלחמה וזה לא הזמן שנתניהו יתעסק בשינוי החוק ולטפל בבתי המשפט. סליחה, מה זאת אומרת מלחמה? אין לנו פה מדינה, אין לנו פה שלטון, אין לנו פה כלום. אתמול, או שלשום, מתי זה היה? כן, אתמול מנדלבליט יוצא וסוחט באיומים את ראש הממשלה, אני אפטר אותך. אנחנו בצפון קוריאה? הפקיד מאיים, אני אפטר אותך. הוא שלח את לוינסון כי הוא לא רצה לצאת את זה לדובר שלו גליקמן, אז הוא שלח את זה לוינסון כדי שזה לא יראה. הוא אמר, גם הוא לא יכחיש את זה לגמרי. אני בוחן לפטר אותך לנבצרות. הוא לא יכחיש לגמרי. הוא אמר, יש שיחות לא פורמליות שאנחנו בוחנים את זה. נכון לעכשיו, הבן אדם מאיים עליו, אין לנו מדינה וזה הזמן לשנות את החוק. בוא נגיד את האמת, גם נתניהו צודק וגם בנט צודק, שניהם צודקים. זה כאשר הייתה שרת משפטים, היא גיבתה את מנדלבליט. איך הוא אוהב! היא גיבתה את מנדלבליט, לא אני אומר אמת. היא גיבתה את מנדלבליט, ונתניהו עצר יוזמות נגד בית המשפט, ולכן צריך עוצמה. אגב, איתמר, אני רוצה באמת לשאול אותך, מעט בציניות, אני שמתי לב שאלת שקד לא כל כך מתבטאת בעניינים המשפטיים בשבוע האחרון. ולא בכדי, היא חוטפת, היא מתבטאת, אז יש פה מאות תגובות נגדה. האמת היא די בצדק. תראו, תן לנו את הביטב. אני אומר, היא הייתה שרת משפטים, יש לה זכויות, היא מינתה גם שופטים טובים וכולי, אבל לגבי הפרקליטות, מנדלבליט היא נתנה לו חסינות, שי ניצן היה החוק שלה, סך בקיה הייתה בינו לבינה, וזה לא שם. הבנתי, טוב חברים, אנחנו צריכים שוב לצאת להתפרנס להפסקת פרסומות, אני רוצה לשבח אתכם על זה האחרון, אבל קצת יותר כן, כוח קצת פעם. יותר להרביץ. פרסומות, אנחנו חוזרים. תודה שחזרתם, ועכשיו נדבר על נגיף, אבל לא על זה שאתם חושבים. בתקופת הקורונה, הנגיף הזה גדל לממדים מבילים. מפיצי נגיף ההתבוללות כבר לא נמצאים רק בכפרים או בערים המעורבות. הם נמצאים בתוכנו, בערים המרכזיות, בערים החרדיות ובכל מקום שיש בו אתר בנייה. מאז הטלת מגבלות הקורונה, החלו יזמי בנייה וקבלנים לשכן ללא היתר אלפי פועלים ערבים בתוך אתרי הבנייה. מתחילת המשבר התקבלו בארגון להבה מאות תלונות ודיווחים על הטרדות חמורות של צעירות יהודיות ליד אתרי בנייה מצידם של הפועלים הערבים המתגוררים בהם. הבנות שלנו לא הפקר. פם פם פם. כן, איזה קריינות דרמטית. אחד! זה תשדיר של ארגון להבה, בין השיטין, יכולתם לשים לב שהוא מתנגד להתבוללות, ואלה פועלים ערבים באתרי בנייה, ובנות שמסתובבות כנראה באתרי בנייה, יהודיות ישראליות, מוטרדות על ידם, וכל מיני דברים כאלה. איתמר, בתור מקורב, יושב ראש ארגון להבה בנצי גופשטיין. אני חייב להגיד לך משהו? אוקיי, אני לא מדבר עכשיו התבוללות כן או לא, התשדיר הזה, יש בו משהו קצת יותר אובר. אני מסכים, אני לא אוהב, אני לא הייתי משתמש בשפה הזו, אבל אני גם לא חושב שכל פועל באתר בנייה הוא איזשהו יד. אבל אני, אתה יודע מה, אני מבין מאיפה משפחת גופשטיין פועלת, את הכאב. אני אומר לך, אגב, ענת גופשטיין הוציאה השבוע ספר, ספר מדהים, על אלפי פניות של בנות יהודיות, שסליחה שאני אומר כאן, אבל הופכים אותם לשפחות ופוגעים בהם. הצדיקים האלה, משפחת גופשטיין, מקימים מקלטים, מקלטים כדי לעזור לאותם בנות. לכן אני מבין את התסכול ומבין את הכאב ומבין מאיפה הם פועלים. הם כל היום סביב השעון רק למען הבנות האלה, למען הילדות האלה. ובואו לא ניקח איזה ציני, זה לא ילדות שהולכות לאתר בנייה. אלא זה כל מיני מקומות אחרים גם שיש, שמנצלים את הבנות האלה ובאמת הופכים אותם לשפחה של הכפר. ומשם
הכאב הכל כך גדול של משפחת גופשטיין? כאישה אני עכשיו שואל אותך. קודם כל זה פוגע בי, כי זה הופך את הבנות, כאילו, אני מבינה את מה ש... כאילו, כמובן, שיש את המציאות הזאת של נשים שהולכות לכפרים של ערבים, והן הופכות לשפחות, הכל נכון. אבל פה בתשדיר הזה, אני מרגישה שפשוט לוקחים מכל הנשים ומכל הבנות את זכות הבחירה. כאילו, הם רק התקרבו לערבי. מה, שכאילו קורבן קטן כזה וחסר עונים. כן, כזה וחלש, והם לא יכולות להתנגד. אני לא רוצה את זה. אני לא מאמינה בזה. אני מאמינה שאישה היא דמות מאוד מאוד דמות. אבל את צריכה לראות כמה מסכנות הם מטפלים. אני מבינה. בילדות, ללי בילדות בגיל 12, 13, 14. שהוא מחלץ אותה מהכפר. מחלץ אותה מהכפר. אין אלימות מצד יהודים. לא עניין של אלימות, זה לא עניין של אלימות. אני יש לי רק שאלה אחת. רגע. זה לא הבעיה. אוקיי, זה לא הבעיה. אנחנו לא מדברים פה על אלימות בכלל. אנחנו מדברים על זה. אנחנו מדברים על זה של אנשים. הפוך תלת שפחה, זה אלימות. בסדר, אבל אנחנו פה מדברים על הנושא של ההתבוללות. על נושא הזה שיש גברים ערבים שיש להם, שמאוד מאוד רוצים לתפוס איזה יהודיה ולקחת אותם הביתה. זה קורה, זאת תופעה. אתה לא יכול להתכחש. אבל עוד פעם, אני אומרת שעוד פעם, לשים את כל הערבים באותו סל וכל הפועלים שנמצאים פה בארץ ובונים את המדינה, מה לעשות? אתה אומר, אתה לא מכירים בנתונים. יש לי רק שאלה אחת לשתיכם. למה אי אפשר להיות יהודי נאמן להלכה שומר מצוות בלי להיות גזען? זאת השאלה. מה הגזענות? זאת גזענות. מה התבוללות? נגד התבוללות של גזענות. Hollywood now says no film can get its best picture Oscar as of 2024. No film can get the Best Picture Oscar unless it casts or hires, in front of the camera, behind the camera, a certain number of the oppressed and underrepresented. And so these filmmakers, they've got to get a quota of women and gays, transsexuals, blacks, Latinos, Arabs, people with disabilities, even the deaf, which might be a little bit of a problem in the movie business, but we don't worry about that. אוקיי, מה שאתם ראיתם זה דיווח בארצות הברית על אירוע שהוא באמת סופר דרמטי וגם סופר מעניין, באמת. טקס פרסי האוסקר, הטקס שהוא נחשב הטקס המשמעותי ביותר להענקת פרסים בקולנוע האמריקאי, החליט שהוא מייצר קריטריונים חדשים עד שנת 2024 למי שיוכל להשתתף בתחרות. זה אומר שהשחקן הראשי או השחקן המשנה לדוגמה צריך לבוא ממיעוט, צריך להיות מספר מסוים של עובדים על הסט שהם באים מכל מיני מיעוטים. ואם שמתם לב, האדם שקריין שם את הדבר הזה קודם, הוא ציין את המיעוטים שצריכים להיות, ואני גם אומר לכם, כי קראתי את ההנחיות, יש רק מיעוט אחד שלא היה שם, ללי, מי נאבד לי שם, איזשהו מיעוט. לא יודעת, נראה לי, אנשים כאלה עם פאות וזקן כזה, שותים בעולם, מתחילים את כל המלחמות. כן, כן, המיעוט הזה. אבל אני צריך להגיד שהם שותים בעולם. איזה עוד לאום היה שם? אבל איזה עוד לאום היה שם? רגע, חבר'ה, אנחנו מדברים פה, איזה עוד לאום היה שם? ערבים, דיברו על ערבים. יש שם הרבה לאומים. טוב, בסדר, תרלול לגמרי. זה כבר אחרי התרלול. לא, רגע, אני רוצה להבין את התרלול. הרי לספור כיפות בתקשורת ובצבא זה הגיוני, אבל זה לא. רגע, אתה סוגר ערוץ אם הוא לא מכיל כמות מסוימת של ערבים. לא בגלל זה, כי זה כסף ציבורי. לא בגלל האנשים ששם, כי זה כסף ציבורי. הרי מה היה? אבל אף אחד לא מנהל את הטיעון, רגע, ביני, תוריד ווליום דבר ראשון. תוריד שנייה ווליום, רגע. לא, אבל אתה רוצה לתת לי לדבר? ביני, זה לא מתאים להרגיע דבר ראשון. א', תענה לטיעון שלי. אף אחד מאיתנו, כולל הראל וקלמן. אוקיי, קלמן פחות מדבר על זה, גם הראל אומר את זה. אני, אם הברירה היא לסגור, או שאני אעבוד שם לסגור, כל עוד הדבר הזה קיים בחוקי המשחק. אל תענה לאיש קש, אף אחד לא טען לסגור שום דבר. אבל לבוא לכפות על אנשים, הנה אני אתן לך לדוגמה, נגיד הסרט 1917, כן? סרט מצוין. אי אפשר, הוא לא יכול להיות מועמד לאוסקר. אבל לעשות, הוא במלחמת העולם הראשונה. מי היה במלחמת העולם הראשונה? רוסים. אנשים לבנים, רוסים. אז מה אתה רוצה בכלל? לא, אני אומר לך, איך אתה מגן על... יש הבדל בין זה. אתם מסתרים את עצמכם כל, אז מה? לא, אתה לא מבין את הטענות שלנו, זה הבעיה. טוב, יש הבדל בין להכריח, לבין להטיל ביקורת ולהגיד, בואי נה, יש הבדל שמיים וארץ. כאשר אתה בא ומתקין תקנות, הוא עושה כל מיני דברים שהמשמעות שלהם... הנומנות! זה מה שנקרא החוק, כן? חוק.
החוק, זה אחרת. ועכשיו אתה בא ואומר, יש כאן תופעה, ויש זה, ויש לי ביקורת, וזה ההבדל ביניך, ואתם פשוט לא פלורליסטיקים. אפליה מתקרת, אני לא מאמינה בדבר. אני דווקא רוצה לקחת זה למקום אחר לגמרי, לסרטים הישראלים, לסרטי ברוקס, וגם לסרטים וליצירות הישראלים שלהם, שבדרך כלל אני לא יודע איך זה קרה, זה שוב על ידי השמאל, הם היצרנים הגדולים שם, ותמיד שמים שם את המזרחים, שאנחנו לא מיעוט, אנחנו חצי מהם, אולי רוב העם, כבורים, כמושא של צחוק, כעבריינים. אתה יודע מה, ואפילו בתוכניות סאטירה בארץ נהדרת, אתמול שלשום ראינו את, לא זוכר, את שתי הבנות שם, מירי רגב ואסנת מארק, כאלה הלגות ואלימות, וזה משפיע, וחבל, ואולי כדאי ללמוד מהם, מהאוסקר, לא רק לתת למיעוטים, כי אנחנו לא מיעוט, אלא להציג אותנו בצורה שווה ונורמלית. הבנתי. מי צייץ? אוקיי, זה היה יאיר גולן, התגעגענו אליו, מערך יום וחצי לא שמענו אותו. לכבוד שר הביטחון, חבר הכנסת בני גנץ, הרמטכ"ל אביב כוכבי, מפקד גלי צה"ל, שמעון אלקבץ, הנידון, הנה, רק דיברנו. דרישה להפסקת העסקתם של המגישים קובי אריאלי ואירית לינור בעקבות התבטאויות אלימות בתוכניתם, המילה האחרונה בגלי צה"ל. ממש אלימות. הם רק אמרו... מה היו ההתבטאויות? רגע, שנייה. כלום, הם אמרו ככה. קובי אריאלי אמר, אני לא מצליח להבין, זה קשה לי, כי אני אף פעם לא שונא אנשים סתם, אני לא מכיר את הבן אדם, אבל יש לי רגשי שנאה כלפי יאיר גולן. לא, אני אגיד לך, לא היו ההתבטאויות. ואז אירית לינור הסבירה לו שזה לא בגלל ש... זה לא... אתה לא שונא את הבן אדם, אתה שונא את הדיבורים שלו, את מה שהוא אמר על החברה הישראלית, הכל כך מופלא והפך אותם לכמעט, לנאו-נאצים כמעט. ואז היא אמרה, יש לך את כל הלגיטימציה לסנוע אותו. זה הדיבור האלים. לא, אני אגיד לך, אגב, מה לא היו ההתבטאויות? בין היתר, אירית וקובי לא טענו שמדינת ישראל זה חבורה של נאצים בערב יום השואה על מדים. אשכרה. ואירית גם אמרה, זה בגלל ההתבטאויות שלו. איך? מה אתה אומר? זאת השאלה. מה אתה אומר על סגן הרמטכ"ל לשעבר, שהיום הוא חבר כנסת, שקורא לפטר עיתונאים? גרוע מאוד. מה זה הדבר הזה? מה קורה פה? גרוע מאוד. אני לא מבין מה הוא חושב שהוא הצנזור הראשי. אני לא מבין מה, אני באמת לא מבין. גם ששמעתי עוד פעם, אני לא חושב שנאמרו שם דברי חוכמה מקובי ואירית. יש להם זכות, נכון? זה לא קשור. יש להם זכות להגיד את זה. זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק שאמרתי. אני לא אקח מהם את המיקרופון. אני פשוט לא אזין להם. זה ההבדל, זאת הבחירה שלי. חבר'ה, יאיר גולן צוחק כל הדרך, רואה את הטלוויזיה עכשיו והוא משתעשע ומתפוצץ מצחוק. ואני אגיד לכם למה. לקח אותו איזשהו יועץ ואמר לו, שמע, אתה חייב לבלוט, אתה רוצה להיות מנהיג, אתה תהיה מנהיג השמאל הבא. ואז הוא נכנס לסמוטריץ' ונכנס פה ונכנס שם והולך פה. מראה למרגלית כזה. אני חושב שאם לא היינו מתייחסים אליו זה הרבה יותר טוב. תראה, אני חושב שבאמת, כמו שתמר אמר, אין מה להתייחס אליו. זה דברים כל כך קשים שהוא אמר, חוץ מזה גם על הנאציזם שהוא השווה את זה. אני חושב ש... שכנעת אותי. כן, אבל לא, לא, אני רוצה בכל זאת להגיד משהו, שמי שצריך לעשות חשבון נפש זה הצבא שלנו. איך כאלה מפקדים, איך כאלה קצינים אלופים היו בצה"ל, גם בוגי יעלון, זה לא נתפס. הם באו מהצבא והם היו אלופים, אני לא מבין את זה. דווקא בתכלס הייתי רוצה לראות את הרמטכ"ל. בדיוק כזה אני רוצה, אבל רק בצבא. כאילו, לא, רציני. כן, הוא לא רואה בעיניים. אל תדאג, כלפי האויבים שלנו הפודל. חברים, אנחנו צריכים להתווכח פה מי צריך להיות הרמטכ"ל ההיפותטי של מדינת ישראל בזמן הפרסומות. פרסומות ואנחנו חוזרים. זה רעיון. חזרנו ועכשיו כדי לסיים את השבוע עם קצת צחוק, הנה כתשותי שפך מצחוק, ראש עיריית רמת גן, כרמל שאמה הכהן, היום בישיבת מועצת העיר, שימו לב לדבר הזה. לא, בן דודה של אמא שלי מצד אבא שלי. מה? אני מדייק, בן דודה של אמא שלי מצד אבא שלי, מה לא ברור? תגיד לי, אבל אני לא הסברתי ברור? בן דודה של... את מכירה את המשפחה? בן דודה של אמא שלי, שולה, שתהיה בריאה עד 120, מצד אבא שלי, מה הבא? מה? תגידו לי, אתם מדברים ברצינות? אין דבר כזה. אני מפנה את המיקרופון לכך, מה שנקרא. כשאבא ואמא בני דודים. בדיוק, כשאבא ואמא בני דודים. אתה יודעים מה, דודה שלי, לא מצד אבא שלי, הייתה אומרת על דבר הזה, מעבול. פשוט מעבול. בואו לצופה התמים שלא מבין. הוא ניסה, היה שם איזה דיון, זה לא היה קרה באמת בכל. כן, ניגוד עניינים, אני לא זוכר אם זה איזה מכרז או משהו כזה. והוא ניסה להסביר שהיועץ המשפטי של העירייה אמר לו שזה לא ניגוד עניינים, הוא אמר זה בן דוד של אבא שלי, מצד אמא שלי. באמת, רק בשביל יום חמישי ושיהיה לנו נחמד, כן יאיר. אני רק רוצה לומר שחבל שלא היה את הגדר ההפרדה בין הצד של האמא שלו לצד של אבא
שלו, לא ממליץ. יהודים צוחקים. לא, לא, אני צוחק. אני צוחק, אבל רק חבל כשהוא שם את הגדר, לא היה גדר גם בין הצד של האבא שלו לצד של האמא שלו, אותו גדר. אני מסתייג מהדבר הזה, ועכשיו אנחנו צריכים להראות קצת את הרמה. ועלים בקודש, עלים בקודש ולא מורידים, אנחנו בפרשת השבוע ניצבים וילך. וללי דרי, תתני לנו איזה וורד קטן. אוקיי, אז שבת האחרונה של השנה, של שנת תש"פ, שלא היית מי יודע מה, פרשת ניצבים, ניצבים וילך. אנחנו שמענו הרבה על ניצבים בזמן האחרון בחדשות, ניצב משנה וניצב ותת ניצב ורב ניצב, המון המון ניצבים, והאורח חיים הקדוש מדבר, מספר לנו מה זה המילה הזאת, אתם ניצבים היום כולכם. אז מה זה היום כולכם? זה, הוא אומר ניצבים, אני קוראת שהכוונה הוא על הדרך, על דרך אומרו במגילת רות, הנער הניצב על הקוצרים. מה זה אומר? שהוא קיבל מינוי. הוא קיבל, הוא ממונה על איזה, יש לו איזה תפקיד. ומה זה כולכם? זה כולכם, יש עליכם עול, כדי שישתדל כל אחד בעד חברו. זאת אומרת, זה גם הדבר כזה שאנחנו צריכים קודם כל לקבל את המינוי הזה. יש לנו איזה תפקיד מיוחד לעשות אותו, אבל אם לא נעשה אותו כולנו ביחד, אנחנו לא נצליח להצליח בו, אז אני ממש מקווה שכולנו נקבל את המינוי, נעשה את התפקיד שלנו כולנו ביחד. ללי דרי, תודה רבה. אני רוצה להודות גם לכם שאתם הייתם איתנו כאן הערב. אני רוצה להודות לאיתמר בן גביר. תודה רבה, איתמר. ללי דרי. תודה רבה, יאיר. ותודה רבה, ביני, ולכם שתהיה שבת... אפשר להפסיק עם הכפיים. ולכן שתהיה שבת שלום, ואם אני לא אפגש אתכם, אז גם שתהיה שנה טובה לכולם. אחרינו, האולפן הפתוח. ושבוע הבא, נהיה פה ביום ראשון. פטריוטים, תודה, לילה טוב. שבת שלום.